חנוכה, חנוכה. חג יפה כל כך. את חוגגת את החג? נשמע שכן. אני עובדת בגן ילדים. את בטח יודעת את כל השירים. אני יודעת אותם, הם באים לי בסיוטים. מה השיר אהוב עליך? סביבון סוף סוף סוף, סוף סוף סוף, סוף סוף סוף. זה המילים של השיר, לא? אתה חיים נחמן ביאליק, תשיר את זה. סביבון סוף סוף סוף, חנוכה וחג טוב. אתה אוכל סופגניות יותר או דווקא לביבות? סופגניות, זה משהו שיותר מחלקים. בסדר, אנחנו עושים כתבה ללביבות, אז זה... שיט, אז אני לא נכנס לקאט. כן, אז אתה יכול ללכת עכשיו. אין בעיה. חנוכה הגיע, וכמו בכל שנה, גם הפעם כולם מדברים על כמה סופגניות הם יאכלו, כמה הן יעלו השנה, ואני שואלת, מה עם הלביבות? תגידי, את טיפוס יותר של לביבה או סופגניה? לביבה, ברור. האמת שהשם השני שלי זה לביבה, ולא היה לי נעים להגיד. די! אני לא מאמינה, אני עושה כתבה לביבות, ואז באה לביבה. נכון, כי השם הראשון שלי הוא עוד יותר כאילו להיט. מה השם הראשון? חולדה. הגעתי לדרום תל אביב כדי לפגוש את השף קובי בלולו, שיסביר לי קצת יותר על תורת הלביבה, וכמה באמת עולה לנו להכין לביבה ביתית. יאללה, בואו. אז אנחנו התכנסנו כאן היום כדי להכין לביבה המוכרת, הפשוטה, האהובה וגם הזולה, וגם לביבה שהיא יותר יוקרתית כזאת ומחומרי גלם שהם יותר יקרים. נכון. לביבה הרגילה, הקלאסית, היא מורכבת מתפוח אדמה, גזר, בצל, ביצה וקמח, ופה יש בעצם גם כן לביבה שהיא צמחונית לחלוטין, פשוט הזנים של התפוחי אדמה הם יקרים יותר, הבצל הוא יקר יותר, בטטה סגולה, זוקיני, פטריות. יש לנו פה שתי בלילות, זאת הבלילה היקרה יותר, נכון. בעלות של כ-40 שקלים, וזאת הבלילה הזולה יותר בעלות של 4 שקלים. נכון. זהו, אנחנו מוכנים לטיגונים. איך אני אוהבת את הסטאונד של הטיגון. צליל מושלם. ממש כמה דקות, עד שזה משכים. זה הבלילות הזולות יותר, הכל מוכן. אני לא יודעת איך השניות יצאו, אבל אלו מריחות, וואו. מריח וגם נראה מעולה. זו הבלילה היקרה יותר, שמורכבת מבטטה, תפוח אדמה, בטר, זוקיני, פטריה ובצלי שלוט. מה אתה חושב שאחיך הישראלי יתחבר יותר? לתחושתי, הרגילה תתפוס יותר. אני אתם, שמנת חמוצה, לביבה בעלות של 0.5 שקל. הטעם המוכר של לביבה, בו לי מה שצריך וטעים. ועכשיו נעבור ללביבה היקרה. היקרה. לביבה בעלות של 4 שקלים. זה הצליל שרציתי. יש משהו בקרנצ'יות הזה שמאוד מוסיף. חבל על הזמן. מה, זו החלטה קשה. בשביל זה שאת עם ישראל. יקרה, זולה. נלך לבדוק. חג שמח. חג שמח. אתה אכלת לביבה כבר בחנוכה הזה? האמת שלא, זאת תהיה הראשונה. אז בבקשה, הנה הכנתי מראש, תיטם. לביבה. יפה, עכשיו אני רוצה שתיטם את הלביבה הזו. בוא נראה מה זה. פלתי על רעב. אהבת יותר. הרבה יותר, כן. אז בוא אני אגיד לך, יש לך טעם יקר, זו הלביבה היקרה שלנו. אוה. תגידי לי מה יותר טעים לך. טוב, פיבי זה לא בשבילך. זאת טעימה. זאת השנייה? רוצה? לא תקבלי. זאת מלוכה מדי, זאת יותר טובה. זה יותר טובה? כן, זאת קלאסית. אהבת את הלביבה הזולה יותר, שלו הרגילה? זהו, הנה, פיבי גם אכלה. מה את אומרת? השנה יותר טעימה. אהבת את הזולה יותר. יאללה, נו. מה יותר טעים לך מבין שתיהן? אז הסגולה יותר. אז יש לך טעם טוב ויקר. טעים. מזכיר בית. וזה ניצח מבחינתכם? לגמרי ניצח, כן. השנייה טובה יותר. היא היקרה יותר. שווה כל שקל. זה מרגיש המיתוג היותר זול, האמת. וואלה. כן. אבל אני עובד במטבח, אז כאילו אני כן מכיר חומרי גלם ואני יודע כאילו לזהות קצת. זה מצחיק, כי זאת היקרה. וואלה, וואו! בום! יש פה גם סלק. זו בטטה סגולה. אוקיי, אז הייתי בהכל בעצם.
תראה, גם עורך דין זה אחלה של מקצוע. העם אמר את דברו, אנחנו אוהבים את הלביבה הפשוטה והקלאסית. שיהיה לכולנו חג שמח ואולי גם לא משמין יותר מדי. לביבה, לי, לביבה.